זה לוחץ לי, מציג, זה בלתי נסבל, זאת בהתחלה היה בסדר. כן, היה אפשר לעשות עם זה משהו, ועכשיו אני אולי שתיתי בירה אחת יותר מדי. אין מנוס. אני צריך להשתין. איפה יש פה שירותים? מה, למטה כאילו? כן. וואי. יכול גם מאחורי. נכון. מה, אני יכול להשתין פה ברחוב, נכון? כן, אבל שם. שם? אולי עץ? אתה יכול בעץ. אני יכול בעץ. אתה יכול בעץ. מי ידע? אף אחד לא ידע, נכון? אין פה מצלמות. יכולה לעבור פה ניידת. אני לא רוצה לקבל קנס. זה מסריח ומזהם. אני רואה בראש שלי את הבירה הזאת, היא לבושה בבגדים של מעודנת, היא עושה לי קדימה, עכשיו זה טוב, בוא תשתין כאן ברחוב, מה היא יודעת בכלל, אה? מה? זה השמטה מלכתחילה. מה אם תעבור פה עכשיו איזה ילדה קטנה? תראי אותה נותנים ביד, זה יצנק אותה לכל החיים, לא? אני גם זוכר את הבוקר הזה שקמתי וראיתי שאיזה מישהו השתיל לי על הכניסה לבניין. זה באסה. מה שאתה נועל לך, אתה תעשה לחברך, לא? אני לא רוצה להרוס למישהו את היום. למרות ש... מצד שני, אף אחד לא גר פה, נכון? לא גרים פה. כאילו, אם אני עכשיו משתין פה על העץ, זה לא כאילו מישהו יריח, זה לא כאילו מישהו... תראה אותי, נכון? אני לא משתין על הציבור. אני חלק מהציבור, והציבור חייב להשתין. כן! למרות שמצד שני, הילדה, הצורך, הקנס, הבירה, אני חייב להשתין. תגידו, על מה אני מתלבט בעצם? הרי הציפור, היא לא תוהה על עצמה אם עכשיו זה הזמן נכון לחרבן לך על הראש, נכון? היא פשוט עושה את זה. למה אני לא יכול להיות כמו הציפור? להשתין באמצע הרחוב, זה לא כזה קשה. לא לדאוג, אולי אני עומד להשתין למישהו, לא אותו. מה עדיף שאני אשתין במכנסיים של עצמי? זה לא נוגע לאחרים. זה שלי עם עצמי. אבל זה מי שהפכתי להיות? ונדליסט, אגואיסט, מניאק שמשתין על הציבור? כן. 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 זה מי שאני, ואני לא אמור להתנצל. כי לרגע אחד אני חופשי מהמערכת. לרגע אחד אני אדם עצמאי. ואני עומד להגשים את עצמי. קדימה. אני משתין ברחוב. יאללה. כן. כן. ככה אני לא יכול, כאילו... תלכו לשם, אם מחפשים אותי, אני בא עוד מעט, בסדר? שם, אני בא עוד מעט. כולכם, זה באמת מרגש שכולכם הגעתם עד למצפה רמון בשביל לחגוג איתנו. מישהו ראה את יואב? מי זה יואב? חתן של יואב. מישהו ראה אותו? טוב, הוא באמת בטח הלך להשתין, הוא תכף יחזור. אז אומרים שכשאת מתחתנת, את לא מתחתנת רק עם בן הזוג שלך, את מתחתנת גם עם המשפחה שלו. ואני זכיתי במירי, חמותי שתחיה. תמיד דואגת לי, תמיד שואלת מה שלומי, תמיד מכינה בדיוק מה שאני הכי אוהבת לאכול. היא כל כך אוהבת אותי, שהתאריך של המחזור שלי הוא כתוב אצלה ביומן. שהיא תוכל לדאוג לקנות לי טמפונים כמובן. אבל הכי אני אוהבת את ההודעות שלה.
וואטסאפים ב-6 בבוקר. לא קרה שום דבר, היא פשוט רצתה לוודא שיואב ישותה מספיק מים, כי חם היום! אז מירי, חמותי, את אגדה, אישה שהיא השראה, באמת, לא כל יום פוגשים מישהי שמצליחה לשלב בתוכה את כל התכונות של גננת, מפקדת בצה"ל, רואת חשבון ואפליקציית ריגול. מירי, תודה רבה, את מתנה. אני מחליפה סבון, היא מריחה את זה דרך הטלפון. אני משנה את הסידורים של הרהיטים בבית, יום אחרי מגיעה עם תוכנית מתאר חדשה. טובה יותר. אז מירי, תודה. לא כל יום פוגשים מישהי שיכולה ללמד אותך גם איך לנשום, גם איך לנקות, גם איך ללדת, וגם איך לגדל ילדים. תודה. תודה שאני מתחתנת עם יואב, אבל את המתנה האמיתית שלי. כפיים למירי. הייתי בגן, וראיתי שם עץ. הוא לא היה דומה לשום דבר אחר שהכרתי. עד אז, כל הפירות שהכרתי, על כל העצים, היה להם צבע חזק וריח מתוק. לא היה לו צבע אחד. גם לא היה לו ריח של פרי. לא הבנתי אותו. את כל העצים האחרים הבנתי. אותו לא הבנתי. הוא אמר לי לא לאכול אותו. אסור. אף פעם לא שמעתי את המילה הזאת לפני. לא שמעתי מילים, הכל היה לי מובן, ברור. זו פעם ראשונה שהיה צריך מילה, ועוד איזה מילה. אסור. אני יושבת מולו כל הלילה, לא נרדמת. אני יכולה לאכול. אני יכולה לא לאכול. אני יכולה לאכול. אני יכולה לא לאכול. אני, עם היד שלי. אני לא העץ. אני לא אדם. אני לא החיות, אני.
אני, עם היד שלי, היא יכולה. אסור. אבל אני יכולה. אני יכולה? אחר כך הכל היה נורא חזק. שמתי יד על הלב שלי, הוא פועם. הרגשתי רכישות של נחש מתלפף סביבי, לוחש לי דברים באוזן, לא הקשבתי לו. הרגשתי את הנשימות שלי מתגברות. הרגשתי זרמים בכל הגוף, הרגשתי, אני בחיים! מישהו יכול לגלגל לי סיגריה? באמת. עידו, יש לך? באמת שלא. באמת? לאף אחד אין סיגריה? לך יש? אתה מגלגל לי? אבל באמת. הבנתי מה הנחש אמר לי. הוא לחש לי שמעכשיו יקרו לי גם דברים רעים. אבל לא פחדתי. אתה יודע למה? למה? כי אני בחרתי. אתה מגלגל לי? כן. תביא, אני מגלגלת יותר מהר. תודה. היי, שחר, תמיד אפשר לסמוך עליך. אז, אתם מבינים? זה חלק מהעניין, הסיגריות. כי אני יכולה לשן את הסיגריה הזאת. אני יכולה, נכון? כן. אני יכולה גם לא לעשן אותה. אני יכולה, בואו נגיד, לאכול מנגו. אני יכולה גם לאכול סטייק. אני יכולה לשכב עם אדם. ואני יכולה לשכב עם מישהו אחר. אבל אני בוחרת. שחר, יש לך אש? תודה. תגיד, אתה חושב שעשיתי טוב? עם הגן, היית עושה כמוני? לא יודע? באמת? ואתה? עם גן עדן, אתה גם היית יוצא או שהיית נשאר שם? היית יוצא? מישהו היה נשאר? באמת? הייתי נשאר. היית נשאר שם? למה? טוב שם? אבל אתה אפילו לא יודע שטוב לך. עדיין? מותר לעשן פה? אסור. שבת שלום. שבת שלום. מלאכי השלום, מלאכי עליון. בלי מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלאכי השלום, מלאכי
אני מדברת איתך! זהו? הוא בכלא? לא, הוא בתאילנד. אבל אמרו לי שאם יקרה לי משהו רע! באמת! אמרו לי שאם יקרה לי משהו רע, אני אלך למשטרה והם ילכו והם ישימו אותו בכלא. את ממש מתוקה, באמת. אבל אני לא הבטחתי לך כלום. אני לא מכירה אותך. את כן מכירה אותי! את היית שם בבית משפט! אמרתי שאת מצטערת. לחשת לי באוזן שיש לך ילדה בגיל שלי, שככה זה החיים, שיקרו לי דברים רעים, ושאת בסך הכל עושה את העבודה שלך. גם לבת שלי אני אומרת את זה. אז מה אני אמורה לעשות? מה את אמורה לעשות? את הולכת עם גז פלפל? לא. את יכולה ללכת עם גז פלפל. את יכולה גם לא ללכת עם גז פלפל. את בוכה? כן. את יכולה לבכות על זה, את יכולה לא לבכות על זה. את בחרת ללכת למשטרה? כן. יכולת שלא ללכת למשטרה, נכון? זה את בחרת. אם לא היית ללכת למשטרה, הוא לא היה יוצא זכאי, את יודעת? את עורכת דין, לא? נו. לא חשוב לך צדק? חשוב לי. עכשיו ברשותך אני אלך לאסוף את הילדה שלי מהגן. מורידה את התיק, מורידה בגדים, רוצה להתקלח, מקבלת שיחת טלפון. אח שלך לא יכול להיות לבד, הוא מסוכן לעצמו, אנחנו צריכים לצאת, תגיעי. אני לוקחת את התיק, נכנסת לאוטו. מגיעה. ההורים הולכים, משאירים אותנו לבד. זה לא אמור להיות ככה. אני מסתכלת עליך. אני יודעת מה אני צריכה לעשות. אני פועלת לפי הסדר. אני לוקחת את כל הסכינים, מחביאה מתחת למיטה. אני נועלת את כל החלונות בבית. מדליקה את האורות, שמה מוזיקה שאתה אוהב, מסתכלת עליך. אתה יושב בסלון, מול הטלוויזיה. היא כבויה. עומר! תסתכל עליי. עומר, תסתכל עליי. אתה מסתכל עליי. אני לא מזהה אותך. עומר, תסתכל עליי בבקשה. תסתכל עליי. אתה מסתכל לי בעיניים. אני לא יודעת מי אתה. מי אתה? אני פתאום מדמיינת את הלוויה שלך. אנחנו יושבים שבעה. יש תמונות שלך על הקיר. חברים באים לבקר. אנחנו שותים ערק על קרח וצוחקים. שומעים שירים שאתה אוהב. ולך כבר לא כואב. ולי כבר לא כואב. עומר. אתה יכול לעשות לי אבו יו-יו? עומר. אתה נאכל פופקורן? תראה סרט! עומר! מה אתה אומר? עומר! נו, נשחק ביחד, עומר!
כן, למדתי לו. את חושבת שאת יפה? כן. את חושבת שאת מספיק טובה בשביל יואב? לא חושבת שאת טיפולי צעירה מדי בשביל... הגיל לא מורגש. אתם רוצים ילדים? מתי? כל דבר בזמן. ואם תעברו דירה, זה יהיה ליד ההורים שלך או לידינו? חשבנו איפשהו בהם. כמה בני זוג היו לך לפניו? שניים. כמה פעמים בשבוע אתם שוכבים? בין 2 ל... 15? והוא הסקס הכי טוב שהיה לך. כן. ואת? הסקס הכי טוב שהיה לו? אני מקווה ש... אתם משתמשים באמצעי מניעה? כן, אני אפילו לא. ובצעצועים? איזה? הכל בסדר? לא. מבחינת פוריות. כן. המחזור הוא סדיר? כן. בדיקות דם. לפני שנה. הריון, תשמרי או תפילי? אני אשמור. אם תיקטע לו רגל, מה תעשי? אני אשאר ואני אטפל בו. היה לך קשה כשההורים שלך התגרשו, רואים עלייך. כן, אם תיפרדו, מי ייקח את החתול? נשב ונדבר ונחליט ביחד. את לא מתגעגעת לחיים שהיו לך לפניו כרווקה? לא. ואם יעזוב אותך, מה תעשי? אני אהיה ממש... את באמת אוהבת אותו, או שזה פשוט מה שנקרא נוח לך אני כרגע? באמת אוהבת אותו. איך את מתמודדת עם בעיית העצירות של יואב? אפשר לשים שזיף במים חמים ולשתות ניסית? ראית את יואב? זה משהו שאני אמרתי? היא בחורה נורא רגישה, האישה הזאת, אין מה לעשות, ככה זה. זה הדור הזה שלהם. מישהו רוצה לשחק? יאללה, בוא. מאיפה קפצת? חשבתי לו, בסדר, אתה? וואו. באוויר אבל, כן? תמיד. אחי! הנה אתה, בוא. חילה כפרה. עבדתי פה עם אח שלי היקר. זה רק כדור, אחי, אל תפחד. תעמוד זקוף. אל תהיה דרדק, אחי. אתה צריך להסתפר. אתה צריך לאכול, אחי. אתה צריך לאכול. אתה צריך לגמול. אתה צריך לתפוס נפח. תפוס נפח. תפוס נפח. אחי? אתה בוכה? מה אתה ידע? אח שלי, אל תיתן לאנשים שמדבר עליך ככה, תעמוד על שלך, תהיה גבר. מה קרה? אחי, אח שלי היקר, ערק, ג'ייסר, אז מה אתה בכיתה ט' אחי? תהיה גבר! שחטה. אתה. שחטה, כן. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אח שלי, אני לא מבין מה אתה אומר? תוציא את הזין שלך מהפה ותתחיל לדבר. אחי, למה לא באת למסיבה? מה, אתה אפס? אחי, תוציא לי
רישיון? תתאפס על החיים שלך, תתעורר בן אדם, תתעורר. אחי, אתה מזיין? מזיין. כמה? מה, אתה הומו? מה, אתה קוקסינל, אחי? אחי, תגייס לקרבי! תהיה גבר! גבר! אח שלי, תהיה קצינים! תהיה פיקוד! תהיה מפקד! תהיה גבר! תהיה גבר! אחי, אין דבר כזה קשה. אין דבר כזה קשה, אין דבר כזה כואב. אתה גבר, אתה פסיכופת, אחי, אתה פסיכופת. אתה גבר, גבר. אחי, אתה בסדר? אחי? אחי? תגיד, אחי, הרגת? כמה? ירו עליך? ראית מישהו מת? מישהו מת לך בידיים, אחי? הצלת אותו? אחי? אחי? למה אתה לא עונה לי? אני מדבר אליך, גבר, הכל טוב? הכל טוסט, אחי? הכל בסדר? איפה אתה, אחי? איפה אתה? איפה אתה, אחי? למה אתה לא עונה לי? למה אתה לא עונה לי? איפה אתה? איפה אתה? איפה? למה אתה לא עונה לי? למה? למה אתה לא עונה לי? איפה אתה? אחי? אחי? למה אתה לא עונה לי? איפה אתה? איפה? למה האחרונים תמיד בסוף, אה? יופי, אתם רואים את הבחורה הזאת? זאת עם החולצה הלבנה והחיוך הדבילי. זאת חגית. אני אגיד לכם משהו על חגית? יש לי הרבה מאוד דברים להגיד. חגית, אני מכירה אותה. עד שיום אחד חגית ניגשה לענבל המזכירה והתחילה לעשות לה את הכתפיים. אתם מבינים? היום כל לסבבה, משמש, וחושבת שאף אחד לא שם לב. אבל אני שמה לב, אני רואה הכל. אז אני התחלתי לעשות על המידע. מישהו היה חייב לעשות משהו, לא? איך היא עובדת, מתי מגיעה לעבודה. יעילה, טובה, גרועה, הכל רשמתי לי. והיום, גבירותיי ורבותיי, חגית הגיעה למשרד באיחור של שעה. שעה! ידעתי שזו ההזדמנות שלי. פוטרה. הבת שלי, תמר, יפה שלי, חזרה הביתה בוכה מהבית ספר. מה מסתבר? מסתבר שהמורה שלהם לחשבון, ליאת פליישמן, לא מרשה לילדים לצאת מהשיעור להשתין. את שמעת דבר כזה? ילדים בכיתה ג'. אני למחרת 8 בבוקר אני הייתי במשרד של המנהלת. ומה אתם חושבים שקרה לה? מה היא יכלה לעשות? פיטרה אותה! אתם מבינים, כאן אני הבנתי שיש איזה עניין. יש כאן איזה משהו, לי יש כישרון מיוחד. אני שומרת הסדר הטוב. הנהג בקו 16, זה שאף פעם לא עוצר לזקנות בתחנה, אתה יודע על מי אני מדברת. פוטר. הפקידה בדיסקונט, זאת שנותנת לכל החברות שלה לעקוף בתור, למה מה קרה? פוטרה. המלצרית בבורגר קינג, זאת שאם אתה לא בא לה בטוב, יורקת לך באוכל, מה אתם חושבים שקרה לה? פוטרה! בעלי פוטר. מסלם חסר תועלת. השכן מהקומה למעלה?
נפטר! לא עבודה שלי. גלנט זה עבודה שלי. היועמ"שית, אני על זה. רונן בר, ראש השב"כ. עוד רגע אני מטפלת גם בו. עכשיו, תגידו לי משהו. יש עוד מישהו שהייתם רוצים שאני אפטר? באמת, אל תתביישו. את המקקים בבית שלי. מקקים? מקקים. מקקים מפוטרים, מה אמרת? את אחותי. ביבי! יש לי רק שתי ידיים! נו! הבוס שלך מפוטר! אותי הזדמנות של פעם בחיים. יש משהו שהייתם רוצים להיפטר ממנו? פחדים. פחדים! כאבי גב. כאבי גב! סיגריות! סיגריות! טאבו! רגשות אשמה. רגשות אשם החוצה! נו! מינוס בבנק. מינוס בבנק! חרדות, דיכאון, לקצור ציפורניים, שלשולים, שפעת! מפוטרים! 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 אני מוציאה אותה מפה. הפעם אני מצליחה בזה. יאללה נוני, אנחנו עושות סיגריה וזזות? כן, 5 דקות. היא מסתובבת וחוזרת ללטף אותו. נוני, סיגריה אחת וזזת. אני באתי לקחת אותך מפה. אנחנו הולכות הביתה. ריח של סיגריות מסריח והדירה הדוחה הזאת חונקת אותי. נוני, אני מגלגלת לך סיגריה ואנחנו באות. פתאום מישהו יוצא מהמרפסת. מתחיל להתקרב אליי. יאללה נוני, בואי נלך הביתה, אמא מחכה. המישהו הזה ממשיך להתקרב אליי. הוא ממש צמוד אליי. מעיין על הספה. מנשקת אותו. נושת שיתייחס אליה. מעיין? מעיין, הוא לא יתייחס אלייך, לא אכפת לו. יאללה, בואי נלך הביתה. אמא התקשרה כבר 3 פעמים. נו, תקשיבי, נעשה סיגריה ואז נלך. אבל את לא קמה לעשן. מיכאל, נכון? תתרחק. אני לא בקטע. מעיין, אני הולכת. מעיין. מעייני, אני יודעת שקשה לך לקום. אני יודעת. את יכולה, מאמי שלי. בואי, אני איתך. בואי יפה שלי, לא טוב לך פה. בואי, קומי אהובה שלי, קומי. איפה התיק שלך? אנחנו הולכות. את באה? בואי. אני אמרתי לך שאני לא בקטע. מעיין, אני ליד הדלת. נו, מה אתה לא מבין? נודי, את באה? נעשה סיגריה אחת, ואז אני באה איתה. אני מכירה את הסיגריה הזאת שלך, מעיין. זו סיגריה שהופכת ל15 שעה, וחצי שעה, ושעה, וככה נראים כל החיים שלך. נו, תבואי כבר, בבקשה, מעיין. נו. אני מושכת זמן ליד הדלת, מקווה שתתאפס ותבוא. אני יורדת במדרגות. ואני מדמיינת אותה, קוראת לי, אחותי, חכי לי! הלכתי הביתה לבד. אני בוכה כל הדרך. מדמיינת מה קורה בדירה החולה הזאת.
אח? מה? אתה רואה את הכתם? איזה כתם? יש פה כתם, אתה לא רואה אותו? זה לא כתם. זה לא כתם. נו. יערה, זה סתם. תן לי לנקות את זה בבקשה, תודה. מאמי, נו. זה סתם, זה לא כתם. בסדר? חלמתי חלום. מה חלמת? אני חלמתי שאני במשרד, ורונן, הוא מבקש ממני להישאר עוד איזה שעתיים. גם בחלומות שלך הוא מעביר אותך? בסדר, נו. קיצר, הוא ביקש ממני להוריד את כל המסטיקים מתחת לשולחן בחדר ישיבות. ואני מתחיל, ופתאום נכנסת ענבל, היא בלי בגדים, היא תופסת אותי בצווארון של החולצה ומשכיבה אותי על השולחן. משכיבה אותך על השולחן. כן, מה, גם אני הופתעתי בהתחלה, משאירים אותנו שעות נוספות, זה מה שאת בוחרת לעשות, כאילו תעזרי עם המסטיקים, לא? מה שמפריע לך זה השעות הנוספות. זה באמת אקסטרה כסף, לא באמת אכפת לי. ומה עם זה שאתה שוכב עם המזכירה? לא, זה איש אחווה איתי, מה אני קשור? לפי מה שאני יודעת, בשביל להזדיין צריך שני אנשים. נו, ואת החלום הזה אני חלמתי לבד, לא? אתה יכול להמשיך לחלום לבד. את כועסת. לא, למה זה נכנס? אתה יכול שכבת עם ענבל. מתי שכבתי עם ענבל? עכשיו! בחלום. את כועסת שאני שכבתי עם ענבל בחלום. כן, שכבת לידי במיטה ואיתה בחלום. טוב, את מעדיפה שאני אשכב לידה במיטה ואיתך בחלום? כן. אני יכול לסדר את זה. באמת, כאילו, למה זה מפריע לך כל כך? מה העניין? אני לא כעסתי כשאת סיפרתי על החלום שלך. אני חלמתי שאנחנו מביאים כלב, לא שאני שוכבת עם ענבל. עולם שלם של דמיון פרוס בפניך, ומכולם אתה בוחר לחלום דווקא עליה. ממי, די. בואי נלך לישון. נו. בואי. די, אנחנו סתם מוביל, בואי. לילה טוב. למרות מאמי, את יודעת משהו? אם את היית חולמת על ענבל, אני הייתי שמח לשמוע. מה? באמת לא מבין מה לא בסדר במה שעשית? אבל לא עשיתי, חלמתי, נכון? כן. למה זה מפריע לך? כי 5 שנים אנחנו חולקים אסלה, 5 שנים על כל המשתמע מכך, ואז אתה הולך ועושה את כל הכיף בחלום עם ענבל. חודש היא לא הייתה מצליחה לחלוק איתך אסלה, חודש. והיא גם לא צריכה, נכון? אני איתך. אני באמת, אני לא מבין. אני אמרתי לך שאני רוצה לשכב עם ענבל? באופן מסוים, כן. בשום אופן. אולי לא באופן מודע, אבל התת מודע שלך מראה בדיוק מה אתה רוצה. אבל אני לא רוצה לשכב עם ענבל! יואו, זה... הסתכלת עליו בעיניים כששכבתם? מה זה משנה אם הסתכלתי לה בעיניים? זה הכי משנה כן או לא. לא יודע, לא... מה זה משנה? כן או לא? כן. היא מרגשת אותך? אני מרגשת אותך? בשבת. נסעתי באוטו. מרגישה? אני לא יודעת. השבת לא חשובה לך כבר? בטח שחשובה לי. אז מה את עושה? אני לא יודעת. את יודעת מה את רוצה? לא. את תדליקי איתי עוד נרות שבת?
כן, בטח. ונשיר שלום עליכם ביחד? בטח. ברור. טוב לך? אני לא יודעת. את יודעת מה את רוצה? אני לא יודעת. הנשמה שלך יודעת. הנשמה שלך יודעת בדיוק מה את רוצה. תקשיבי לנשמה שלך. תקשיבי לך. תקשיבי לך. שלנו. חשוב לנו להזכיר הערב ובכל ערב שיש עדיין 58 חטופים שנמצאים בעזה ומחכים שנציג אותם.